דבר. אתה רואה אותם באוניברסיטה אותו דבר, אבל בתכלס מי שמקבל באמת את התפקידים הבכירים. אה, את אומרת שאפילו באוניברסיטה מפלים אותם, אז למה, אז רגע, לא הבנתי. לא, לא, כשהם יוצאים כאילו לחיים וזה... רגע, אז את ראית מדענים במרוקאים? לא. אז הם לא הלכו לאוניברסיטה או כן הלכו, לא הבנתי. הם הלכו, אבל הם לא קיבלו אחרי זה תפקידים בכירים במדינה. מה קשור לתפקידים? זה תעודה של המדען, הם קיבלו? מעטים מאוד. למה? כי הפלו אותם בבית ספר? הם עשו את כל המבחן, קיבלו 100, אבל אמרו, לא, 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 אתה ספרדי, בוא נוריד לך איזה 0-1, תקבל 10. מה את חושבת? לא, אני חושבת שאתה לא מספיק מסתכל על... אני עכשיו לא מסתכל על הסיפור. אתה לא מסתכל על העובדות. אני לא מסתכל על העובדות. כן, כי בתכלס אתה רואה ש... אני רואה. מה עכשיו לא מסתכל על העובדות? עד שכבר היה, אתה יודע, רמטכ"ל ספרדי, אז בסוף גם צחקו עליו שהוא לא הוריד את ה... ומי אשם בזה? ומי אשם בזה? אז מה, לא אמורים לצחוק עליו? שר הביטחון הוא היה דרך אגב, לא רמטכ"ל. שר הביטחון. אמיר פרץ עם המשקפת. אבל הוא היה רמטכ"ל גם. לא? לא, הוא לא היה רמטכ"ל. לא, שר הביטחון. נו, אז מה השאלה? אז לא אמורים לצחוק אליו. אז זה בסדר או לא? טוב, בוא נסכם את הסיפור. מה אנחנו מבינים מהשיחה שלה? שאסור לו לשאול שאלה. שאין אמתות. אוקיי, זה המסקנה שלך. מה אתה אומר? אני מבין מהשאלה שאלה שבאיזשהו מקום זה משהו שמפריע לה. מפריע לה באופן אישי באיזשהו מקום. היא מרגישה קצת אולי מקופחת, אבל היא לא יודעת אם יש לה באמת סיבה. ומצד האמת באמת היום אין שום קיפוח. לא, יש, לא, לא, אל תגיד לה מה האמת, היא צריכה לבדוק מה האמת. רגע, למה זה מציק לך, אבל באמת זה השאלה מעניינת, מה זה קשור אלייך לנושא הזה? מה מפריע לך בסיפור הזה? גם אתה, רגע שאתה אומר אין שום קיפוח, זה גם כן בעיה, אל תגיד אין מוחלט, אתה מדבר במוחלטות זה בעיה. תסבירי לי, למה זה נוגע לך? למה שאלת את זה מלכתחילה? כי זה מכעיס אותי. מכעיס אותך? מה, שהם מתלוננים על הקיפוח או על הקיפוח? שהם מרגישים קיפוח. למרות שאין או שיש? אני עדיין לא טוענת שאין. אז למה זה מכעיס אותך? לא, אבל באמת אין לי מה לשאול עכשיו. אבל מה? לא, באמת, באמת, זה לא מציק לך יותר הנושא הזה? שכחת ממנו? זאת באמת האמת? שכחת מהנושא הזה? הוא לא מצריד אותך יותר? אני אגיד לך למה, כי אם בן אדם מרגיש קיפוח... רגע, למה הוא הולך להטריד אותך ולמה לא? לא, לא, כי אם בן אדם מרגיש קיפוח, אז... זה שזה נכון או שלא? כן. אם זה נכון, אז זה נכון, ואם לא, אז זה כמו כל בן אדם שמרגיש קיפוח למרות שלא מקפחים אותו. עכשיו, נגיד היא שואלת על ספרדים ואשכנזים. זה כמו כל אחד ששואל את עצמו, האם המציאות מקפחת אותי? המציאות מקפחת אותי? המציאות מפלה אותי? יש לי שוויון הזדמנויות או אין לי שוויון הזדמנות מול המציאות, נגיד. ובן אדם אומר לעצמו, רגע, זה שאני מרגיש מקופח, זה שאני מרגיש כאילו שהמציאות לא נותנת לי את הצ'אנס. זה מוצדק או לא מוצדק? רגע, אבל אני נולדתי כמו השכן שלי, אז מה אני רוצה למציאות? לא, אבל סבתא שלי, אבל זה, אבל רגע, יש לי בחירה? אין לי בחירה. רגע, באמת קיפחו אותי או לא קיפחו אותי? אני התאמצתי, כמו שהיא אמרה, האם הוא הלך ללמוד והוא לא התקבל לעבודה, או שהוא לא הלך ללמוד ולכן הוא לא התקבל לעבודה? האם אני התאמצתי ולא קיבלתי את התועלת, או שלא קיבלתי את התועלת כי לא התאמצתי? זו אותו שאלה, רק במקום להחליף, במקום ספרדים ואשכנזים, אפשר לשים חלשים וחזקים, ולהחליף במקום המדינה מקפחת, לכתוב המציאות מקפחת את החלשים, ומעודדת את החזקים, ולשאול איך זה יכול להיות, רגע, יש קיפוח או אין קיפוח? אז זה שאני, כאילו זה שאני מתלוננת, אז יש המציאות מקפחת אותי שאני לא ממלאת את הרצונות שלי. רגע, זה אומר שהמציאות באמת מקפחת אותי? או לא מקפחת אותי? יש קיפוח או אין קיפוח? רגע, אני עשיתי את המקסימום שלי ובכל זאת לא הצלחתי, או שאולי לא הצלחתי כי לא עשיתי את המקסימום שלי. זה אותם שאלות. אותו דבר. אותו שאלות. השאלות שלך על ספרדים ואשכנזים, כל אחד שואל אותם בראש שלו על החיים באופן רגיל. עכשיו, מה המוסר הסקל היותר גדול מהשיחה שדיברנו איתה? שזה, תקשיבו כולם, יש בעיקרון את המפגשים פה ואת הלימוד פה,
יש בעיקרון את מה שקורה מחוץ למפגשים ומחוץ למפגשים. מחוץ למפגשים זה כאילו החיים הרגילים. יש את המצבים שאתה מאושר, ויש את המצבים שאתה לא מאושר. מי שרוצה להיות מאושר בכל המצבים, צריך את מה שגורם לו להיות מאושר, ליישם אותו בכל המצבים. זאת אומרת, אם כשאתה חושב בצורה מסוימת, אני אהיה מאושר, וזה עושה לך טוב, אז אם תחשוב את זה כל הזמן, כל הזמן יהיה לך טוב. מה אני מנסה לומר? שמה שדיברנו איתה, זה דוגמה טובה, לאיך בן אדם לומד, משקיע, זה וזה וזה וזה, אבל בחיים אישיים לא כל כך מיישם את מה שהוא לומד. למה? כי את אמרת המון עובדות כעובדות שהן לא אמת. תלכי תבדקי, כמו שיש קיר, שאפשר לבדוק יש או אין קיר, לכי תבדקי את העובדות, תראי שהעובדות שלך לא נכונות, בהמון תחומים. עכשיו לך, זה הייתה עכשיו, זה כל אחד פה, יש לו כל אחד משהו מבולבל בתחום שלו, זה אותו דבר. יש את התפיסה שאומרת בוא נצמד לאמת, בוא נראה את האמת וכו' וכו', ויש כאילו את החיים הרגילים. עכשיו בחיים הרגילים, אתה כאילו שכחת שצריך לבדוק את האמת וכו' וכו'. אם נגיד עכשיו היינו מדברים פה על איזה נושא של טוב ורע או משהו, היית מתחילה הרגע לבדוק, זה אמת, זה לא אמת, זה כן אמת, זה מדויק, זה לא מדויק, נכון? אבל כשהמוח שלך מספר לך, יש ספרדים, יש אשכנזים, זה שחור, זה לבן, את בודקת את זה גם ברמה, כאילו החיים שלך תלויים בזה? לא, נכון? כל הסיפורים שסיפרת עכשיו, מה זה ספרדים, מה זה אשכנזים, כמה אשכנזים יש במדינה, כמה ספרדים יש במדינה, כמה מדענים אשכנזים יש, כמה ספרדים, כמה זה, כמה זה, בדקת את זה כאילו החיים שלך תלויים בזה? את העובדות האלה בדקת? לא בדקת, נכון? את מאמינה, זה אמונות, קוראים לזה אמונות. אמונות, הנחות יסוד, פירושים סובייקטיביים וכו' וכו' וכו', נכון? עכשיו, מה שאני מנסה להגיד לך, שמצד האמת, את מה שאת לומדת פה, אם את רוצה לקחת את עצמך רמה אחת קדימה, אוקיי? אז את מה שאת לומדת פה לגבי לחפש את האמת, להצמד לאמת, להטיל ספק, לא להאמין וכו' וכו', צריכה להתחיל ליישם את זה על הדברים האלה. על אלה, אלה, על הדברים שנראה לך, מה זה קשור עכשיו? מה זה משנה? מה זה משנה לי כמה ספרדים אשכנזים יש? מה, אני עכשיו צריך ללכת לבדוק את זה באמת? מה, אי אפשר להאמין בזהו? לא, אי אפשר להאמין בזהו. הגישה, אם נגיד, נגיד שיש בן אדם שהוא רק איש אמת. הוא איש אמת, הוא ופוליגרף זה מילה נרדפת, נניח, אוקיי? אז הוא, בכל תחום, לא היה משקר, לא משנה מה, גם אם תגיד לו יש כיסא, זה לבן או ירוק, הוא יגיד לך בדיוק, זה חצי לבן, חצי ירוק, הוא ידייק לך בדיוק לפרטי פרטים. עכשיו, בן אדם שרוצה להגיע לרמה העליונה יותר, לרמה של עליות אלוהים וכו' וכו', צריך לדייק בכל תחום, כל תחום צריך לדייק, כל תחום. את רואה מולך עלה, אסור לך להגיד שהוא ישר אם הוא עקום. לא משנה מה, לא משנה מה הנושא, מה נושא השיחה, לא משנה אם זה קשור, אם זה לא קשור, לא משנה מה. אז צריכה לדייק ב-100% בכל התחומים. עכשיו, כמובן שבפועל את לא תדייקי ב-100% בכל התחומים, אבל כשאיפה, אם נושא השיחה היה אחר, רוב ככל הסיכויים שהיא הרבה יותר מדייקת במשור בנושא הזה. כי אם את תקחית, אם כאילו תחליפי את המילה, נגיד, כיפוח למילה עושר, טוב ורע למילים כאלה, את תראי שאת אמרת המון הנחות יסוד שלא בדקת אותן. מה אתה מבין? את רוצה להסביר לה? מה אתה מבין? אני מבין שזה... שקודם כל צריך לבדוק את ב-100% כל את העובדות. כי לא היה עובדה אחת שהיא דיברה עכשיו, לא בדקה לה. כמה אנשים בכנסת, כמה בדיוק, כמה כאילו... מהעיתון, מזה, אבל... גם לא מהעיתון, אפילו בעיתון זה לא כתוב. רק שמועות. הכל שמועות שמועות, אין עובדות בכלל. ומה זה אשכנזים? זה מנטליות של אנשים, זה לא... אין פה... דווקא זה... לא, אבל זה גם כן... זה שיש יחס שהוא לא שווה בין חברי כנסת לספרדים אשכנזים. גם זה לא נכון, את לא ספרת את זה. זה רק מראה שבאמת... רגע, גם מי אמר שזה נכון בכלל? לא, אבל נגיד וזה ככה, זה מראה שאין כיפוח. שאין לי, כאילו, שזה לא איזה אישו בשביל האנשים, כבר אנשים, זה בעיה, לעוס ותחו, זה כבר לא... המסר המרכזי שאני רוצה להעביר לך מהשיחה הזאת הוא שתתחילי לבדוק, להיצמד לאמת ביום-יום. בכל פרט ופרט, להיצמד לאמת, לא רק ב... זאת אומרת, מה שאתה רוצה להגיד לי זה כשחשבתי על השאלה הזאת, לפני ששאלתי אותה, הייתי צריכה להבין איך השאלה הזאת נוגעת אליי. לא. איך הקיפוח שאני מדברת עליו כלפי חוץ
אני בעצם מרגישה אותו בתוכי מול המציאות, לא? לא. מה שאת אומרת עכשיו זה נכון, אבל לא לזה התכוונתי. זה שכשאת שואלת שאלה, את צריכה לשאול את עצמך למה זה קשור אליי, איך זה נוגע אליי, זה נכון. אוקיי, זה נכון. כשאת שואלת למה יש כיפוח, איפה יש כיפוח, יש כיפוח, אין כיפוח, את צריכה לבדוק איך זה נוגע אליי, למה זה משואל, מה זה מציק לי, איפה אני פה בסיפור. זה שאת צריכה לעשות את זה, זה נכון. אבל לא זה מה שאני אומר עכשיו, אני אומר משהו נוסף. כשאת חוקרת משהו בחיי היום-יום, את צריכה לבדוק האם בכלל זה נכון. את שאלת שאלה על ספרדים אשכנזים, את באמת בדקת, את יודעת כמה אזרחים יש במדינת ישראל? את בדקת? איך את יודעת כמה יש? מתי בדקת? מתי בדקתי? מתי פעם אחרונה שנכנסת לגוגל וכתבת אשכנזים וספרדים, כמה אחוז יש באוכלוסייה? בדקת את זה בצורה של בדיקה? לא, אני יודעת שיש... לא, אני יודעת, איך את יודעת? כמה? 7 מיליון. יש יותר? 8 מיליון. אולי יש יותר? אזרחים. איך את יודעת שיש 7 מיליון? אז בדקו את זה, אנשים בדקו את זה. את בדקת? אני לא הלכתי, ספרתי אחד אחד. אוקיי, אז מי בדק? מי בדק? מי בדק? מי בדק? אנשים שעובדים בזה. ואת יודעת שהם בדקו? הם אומרים את זה. מתי הם אמרו את זה? מתי את שמעת אותם אומרים את זה? מתי את שמעת אותם אומרים את זה? מה, לאחרונה? כן. אני לא יודעת להגיד לך בדיוק באיזה יום ובאיזה שעה. לא, בערך. אבל אם נכנסתי לגוגל, אז אני יודעת שעשו בדיקה כזאת. מתי? לפני כמה זמן זה היה? בדיקת... לפני כמה זמן זה היה? אני לא יודעת. אז למה את אומרת עובדות על ההווה מדברים שאת לא יודעת מתי הם נבדקו? את אומרת עובדה, יש במדינה 7 מיליון אנשים, ואת לא יודעת מתי בדקו את זה. זאת אומרת שיכול להיות שעכשיו יש 2 מיליון, יכול להיות שיש 100 מיליון, נכון? אבל פעם גול אחרי 7, אבל השאלה מתי בדקו את זה? מתי בדקו את זה? זה חשוב מתי בדקו את זה? ברור, הכל חשוב, זה מה שאני מסביר לך. למה זה חשוב מתי בדקו את זה? זה אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. כי ברגע שיש לך... לפני שנה ולפני שעה. לא, תגידי לי, אם לפני שנה היה לך 1 מיליון שקל בבנק במינוס, או לפני שנייה, זה לא אותו דבר או שזה שונה? זה שונה. מישהו אומר לך, יש לי בבנק 1 מיליון. אתה אומר לך, אתה בדקת? אומר לך, כן, אבל לפני 20 שנה. אז מה זה לא נותן לנו? מה בדקת? מה היום? לא מה היה שלפני 80 שנה. צריך לבדוק את העובדות. בקיצור, מה אני מנסה לומר עכשיו? למה זה משנה? למה זה משנה? בוא נראה, בוא נחפש אולי פה. בוא נחפש משהו. הנה, יש לך פה, אם תרצי, אחר כך תחפשי ב... תחפשי... אחר כך בוויקיפדיה, ותראי שיש לך את כל הפרטים, בהנחה שוויקיפדיה זה נכון. אוקיי, אבל לפחות יש לך פרטים מעודכנים, לא תיאוריות. בוא נראה. אתה אומר בהנחה שזה נכון, זאת אומרת זה גם בוודאות. זה גם בוודאות. אבל לפחות היא מבוססת על משהו. בוא נראה. קודם כל, 68% ילידי הארץ. ראית? 68%. זאת אומרת, רוב האוכלוסייה נולדו בארץ. לא, בכלל לגבי ההקשר של הארץ. אוקיי. לגבי ההקשר של הארץ, כמעט מחצית מכלל היהודים אינם צאצאי יהודים עולים מאירופה, ומספר דומה של יהודים, צאצאי יהודים עולים מארצות ערב וכו' וכו'. זאת אומרת, שכמה יש לנו? חצי חצי. הבנת? ואת הנחת שיש 70 זה, נכון? ארץ מוצא, הנה יש לך פה את כל הפירוט, ארץ מוצא, כל הפרטים. אבל אלה שנולדו בארץ, מה אני משיבה אותם? עכשיו עוד יותר גרוע מזה, רוב יהודי ארץ ישראל, טרם הקמת המדינה, היו אשכנזים בכלל. אשכנזים? את אמרת שרובם ספרדים, אומרים לך פה הפוך, את יודעת למה אשכנזים שולטים? כי באופן יחסי, בהתחלת קום המדינה, היה יותר אשכנזים. אני לא אמרתי שהם יותר ספרדים. את אמרת שכיום יש יותר ספרדים. שכיום יש יותר ספרדים, אבל מי שבאמת... בקום המדינה היו הרבה יותר ספרדים. בין כך ובין כך. אשכנזים. תקשיבי רגע אחד. הלכי, האצל, כל אלה שהפלמח. תקשיבי רגע, תקשיבי. מה שאני מנסה להגיד לך. מה שאני מנסה להגיד לך, שאת שואלת שאלות בלי לבדוק את העובדות. זה הבעיה. יש לך, ראית רק לחפש, ראית, היית מחפשת, היית מוצאת. עכשיו, מה אני מנסה לומר? עוד פעם, בהנחה שזה נכון. עכשיו, השאלה היא כזאת, למה היא צריכה לבדוק את זה? למה את צריכה לבדוק? אתה לכאורה מה? כל מה שאומרים לה את צריכה לבדוק? אז מה התשובה? לא,
משהו מציק לה, זה צריך לך... כל דבר שיש לך עליו שאלה, את חייבת לבדוק אותו ב-100%. בדיוק. לא חייבת לבדוק כל פרט. אבל אם התעוררת לך איזו שאלה, את חייבת ב-100% לבדוק. אין לה מין אמונות. אין אמונות. כל פרט את חייבת לבדוק. אחר כך לא יהיה שאלה. לא יהיה לך שום שאלה, בדיוק. עוד פעם, אז יש לנו שני דברים. אחד, כשאת שואלת שאלה, תבדקי איך זה נוגע אלייך, שזה לא כל כך עשית, עשית אולי טיפה, אבל שתיים, יותר חשוב מזה, קודם כל תבדקי מה האמת בכלל, קודם כל מה הנחות יסוד, מה ידוע לי, ידוע לי שיש קיר, מה אני יודעת, קודם כל מה הנחות יסוד. אחרי מה הנחות יסוד, בוא נראה אם זה אמת בכלל. לא להגיד כן זה אמת כי ככה זה ידוע, מי ידוע? מי יחליט שזה נכון בכלל? תראה, אם את תבדקי אחר כך, באינטרנט, את הנושא הזה, ואת תראי בכמה דברים טעית, זה יקדם אותך. למה? כי זה יראה לך דברים שאת בטוחה בהם שהם בכלל לא נכונים. אתה יודעת מה אני אומר? יש דברים שאת שידר שאת בטוחה בהם, שהם בכלל לא נכונים. ואם את אחר כך תסתכלי באינטרנט ותראי את ה... ותראי את האמת, אז את תגידי, מה זה? איך הייתי בטוחה במשהו וזה בכלל לא נכון? זה אמור כאילו לסוג של לזעזע אותך, להגיד לך, רגע, שאני נצמדת לאמת, אני צריכה להצמד בכלל בכל התחומים, לא רק, לא רק בתחומים הפילוסופיים. כשאני אומרת על משהו שהוא לא אמת, האם זה באמת לא אמת מבחינה אובייקטיבית? אני לא יודע, אז גם אל תגיד לי שהוא לא אמת, תגיד אני לא יודעת מה האמת, תגיד אני לא יודעת מה האמת, או לא ידוע לי מה האמת, או לא נראה לי שזה האמת. אבל אם תגידי, זה לא האמת באופן מוחלט, את גם כן טועה. בכל מקרה, עוד פעם אני חוזר ואומר, שאף אחד לא יחשוב שמה שהיה איתה זה רלוונטי רק אליה, אוקיי? כי כל אחד בחיים שיש לו איזה תחום, לפחות תחום אחד או יותר, שהוא לא מדייק בעובדות והוא לא בודק את האמת. כי אם בן אדם היה נצמד לאמת בכל התחומים, הוא היה עובר ל... הוא היה מגיע לסוף המשחק. הסיבה שבן אדם חופר וחופר בספר להיות אלוהים או בספר אחר והוא עדיין תקוע, זה בגלל שהוא נצמד לאמת רק בנושאים האלה, לא בכל התחומים. כל התחומים תצמד לאמת, שיהיה לך ברור בדיוק מה קורה. אתה תהיה בעבודה, מישהו אומר לך משהו, אתה מבין בדיוק מה הבנתי שהוא אמר, מה חשבתי שהוא אמר, מה נראה לי שהוא אמר, מה אני זוכר שהוא אמר, מה אמרו לי שהוא אמר. מה זה משנה? עכשיו, מה זה משנה? תשובה. אם אתה רוצה ליהנות מהתחושה שיש לבן אדם שנצמד לאמת, זה משנה. אם לא, זה לא משנה. איזה ענה יש לה? האמת היא ניטרלית, אוקיי? האמת האובייקטיבית היא ניטרלית, היא מה שהיא וזהו. אם אתה רוצה להגיע לתחושה של סוג של, של כל מה שדיברנו הרבה פעמים על מה שקורה למי שנצמד לאמת, אז אתה צריך להצמד לאמת בכל התחומים. עכשיו אם אתה אומר עזוב, אני מספיק לי חצי יום להרגיש את התחושה הזאת, שהרום לא אכפת לי להיות נר ונעד, אז אחלה, אז אל תצמד לאמת יותר מדי. שזה גם בחירה לגיטימית, אבל תהיה מודע לזה. אבל אל תתלונן אחר כך, תגיד, אני קורא בספר להיות אלוהים, אתה יכול לבחון אותי עליו, אבל אני לא, עדיין לא נהייתי אלוהים. למה לא נהיית אלוהים? כי ביום יום, אתה רק קראת את הספר, לא יישמת אותו. שאמרו לך, כל מחשבה תבדוק אולי ההפך הוא נכון, לא התכוונו להגיד רק בתחומים מסוימים, הוא כל מחשבה. כל מחשבה בכל תחום. עכשיו, אז בואו נתחיל לפחות מהתחומים האלה. לפני שהם מתקדמים לתחומים של יש או אין קיר, בוא נתחיל מהתחומים האלה, בכלל מי אמר שזה נכון העובדות האלה? אני חושבת שיש ככה וככה ספרדים, מי אמר שזה נכון? יש ככה וככה אשכנזים, מי אמר שזה נכון? ספרדים זה מישהו לפי צבע עור, מי אמר שזה נכון? מי החליט שכל דברים הם נכונים? עכשיו, אם את לא מטילה ספק בזה, אז המוח מתעקם, ואז אחר כך הוא גם לא מטיל ספק בדברים החשובים יותר. כאילו, גם אם נגיד שזה לא חשוב, אבל אם המוח לא מטיל ספק בדברים הקטנים, אז אחר כך המוח לא מטיל ספק גם בדברים הגדולים. ליד, אבל אם אני כל דבר שרואה, אני אטיל בו ספק ואני אשאל, הרי בסופו של דבר הרי לא תהיה לי שאלה. נכון. על שום דבר, על שום תחום, על שום תחום בחיים לא תהיה לי שאלה. נכון. אז האם זה שלא תהיה לי שאלה, האם עדיין, גם אם לא תהיה לי שאלה, עדיין מבחינה אובייקטיבית, כן יהיה קיפוח, ימשיך קיפוח. באמת? אתה מבין מה אני אומרת? את בטוחה, הנה עוד פעם, בטוחה בזה. את בטוחה בזה. אבל זה שאני לא בטוחה בדברים, זה עדיין לא אומר, זה עדיין לא אומר שהם לא קורים באמת מחוץ לי. זה נכון. זה נכון. אז מה השאלה? לא, אבל את אמרת, גם אם לא תהיה לי שאלה, עדיין יהיה קיפוח. איך את בטוחה בזה? אולי אם תפרי את האמת, תראי שאין קיפוח.
אם אני אברר את האמת... אולי אם תברר את האמת תראה שאין כיפוח. את אומרת, גם אם אני אברר את האמת, זה לא יפתור את הכיפוח, נכון? נכון. אני אומר שזה נכון, אולי אם תברר את האמת תראה שאין כיפוח בכלל. אני אראה שאין כיפוח? לא יודע. או שאני יכולה לראות גם שיש כיפוח. אבל אם יש, אז מה? ואם יש, אז מה? לא, אולי אוקיי. אולי תראה שיש כיפוח וזה מוצדק. גם יכול להיות. תגידי לי, אצלך, את לא מקפחת חלקים מסוים בגוף? אין חלקים שאת משקיעה יותר מחלקים אחרים? יכול להיות. יכול להיות? כן. באמת? את דואגת לברוד של העיניים כמו של הציפורניים? לא. למה את מקפחת את הציפורניים? ולהם בעיניים את נזהרת יותר לא, שלא ייפגעו? למה זה הכיפוח הזה? אז מי החליט שזה לא טוב כיפוח? מה רע בכיפוח? לא משנה, אבל מה אני מנסה להגיד לך עוד פעם? תקשיבי. הנושא של להיצמד לאמת הוא בכל התחומים, בכל הנושאים, כל תחום. עכשיו אני אגיד יותר מזה, אם יש תחומים, בתחומים החשובים שאת לא מצליחה להיצמד לאמת, זה בגלל שאת לא נצמדת לאמת בדברים שנראים לך פחות חשובים. עכשיו מצד האמת, בן אדם יכול לבחור להגיד אני רוצה להיצמד לאמת בתחום הזה, ולא רוצה להיצמד לאמת בתחום הזה, ולהיות מוכן או אפילו לא להיות מוכן לשלם את המחיר שיהיה לו אם הוא לא יצמד לאמת. זה לגיטימי. אבל אם אתה נצמד לאמת כל הזמן, כל הזמן, אז אין לך שום משחק. את בטוחה בזה? כן, כי אם אין שאלה, אז גם אין משחק. את בטוחה שמי שנצמד לאמת אין לו שאלה? כן. אוקיי, את בטוחה שמי שאין לו שאלה אין לו משחק? כן. אוקיי, אז מה השאלה שלך? אז את רוצה את המשחק? אז אל תצמדי לאמת. אם את בטוחה שמי שנצמד לאמת אין לו שאלה, את בטוחה שמי שאין לו שאלה אין לו משחק. לא, אז אני גם אצמד לאמת, ואני גם לא אצמד לאמת. בסדר, רק תזכרי אחר כך שלך איזו תקלה, אל תתלונני למה. כי את רצית את זה, זה הכל. ואף על פי כן, אני אומר לך שאת לא בטוחה בזה. את לא בטוחה שמי שנצמד לאמת אין לו שאלה, ואת לא בטוחה שמי שאין לו שאלה אין לו משחק. ואת לא בטוחה בזה, זה לא האמת. למה? תסבירי לי, איך הפתוחה בזה? הפתוחה שמי שנצמד לאמת אין לו שאלה? כן, כי הוא רואה את העובדות. איך את יודעת שהוא רואה את העובדות? אולי מי שנצמד לאמת בסוף לא יודע מה, לא, לא יודע מה העובדות. אולי מי שנצמד לאמת בסוף כבר לא יודע כלום, הוא לא יודע מה העובדות. יכול להיות? עכשיו, ומי שיודע את העובדות, אין לו שאלות? איך הגעת למסקנה הזאת שמי שנצמד לאמת, רואה את העובדות ואין לו שאלות? אולי הוא נצמד לאמת, רואה את העובדות ויש לו יותר שאלות אפילו. הוא רואה את העובדות, אז יש לו עוד יותר שאלות. לא, אבל, אבל אני לא מבינה פה משהו. לא. כאילו, אם אני מסתכלת על הנושא של הכיפוח, על מה שדיברנו בהתחלה, ואני בודקת את האמת, אני רואה שבאמת אין כיפוח. בדקת כבר את האמת וראית שאין כיפוח? לא, בוא נניח. בוא נניח שאני שואלת, בוא נניח שהייתי בודקת את האמת והייתי רואה שאין כיפוח. כן. נניח, אז? נכון. אז לא הייתה לי בעצם שאלה על זה. הייתה לך אולי שאלה אחרת, על נושא אחר. כן, אבל גם אם אני בודקת את הנושא האחר, הרי כל דבר אפשר להביא לו את ההיפוך שלו, אז... פתוחה בזה? כן. כל דבר יש לו. כל דבר, כל דבר. כן. מה ההיפוך של זה? אולי לא כל דבר. כאילו היפוך. אמרת לא לכל דבר, אמרת כל דבר יש לו היפוך, אז גם לזה יש היפוך. זאת אומרת שלא לכל דבר יש היפוך. אז אם זה היפוך על היפוך, אז כבר... הגענו להתחלה, כאילו. לא יודע, אני שואל, את אמרת אמירה, שאלה אם זה אמת. אני מסביר לך עוד פעם, יש ללמוד את מה שאני מלמד, ויש ליישם. יש ליישם בכל התחומים, מבינה? יש ללמוד, שזה טוב ללמוד, זה יותר טוב מלא ללמוד. יש ליישם. שבודקים למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה וכו' וכו', נניח. אבל יש ליישם בכל התחומים. מה זה כל התחומים? שאת לא נותנת למחשבות שהן לא אמיתיות לעבור לך בראש. שום תחום, לא משנה באיזה נושא, לא משנה באיזה הקשר. כל תחום? כל מחשבה? אפילו מחשבה שנראה לך שהיא לא מפריעה. כל מחשבה. לא חייבת, אבל שתדעי שלזה התכוון המשורר.
כשאמרו לך להיצמד לאמת, התכוונו כל מחשבה. כל מחשבה, מכל סוג, בכל הקשר, בכל הבן, בכל עניין, בכל דבר. אבל גם לזה יש היפוך. את בטוחה בזה. זה פשוט טוב באמת. את בטוחה שזה נכון, אבל את בטוחה שזה נכון. עוד לא. אני מסביר לך, כשאמרו, אם תצמדי לאמת יהיה טוב, אז אם את רוצה את המוחלט, צריך להצמד באופן מוחלט לאמת בכל התחומים. בכל התחומים. כל התחומים. הבנת? בכל התחומים. בכולם. זה יגרום למוח שלך, קודם כל אם תעשי את זה, את תהיה הרבה יותר חכמה. פי אלף, פי מיליון. בסדר? אם את תראית האמת בכל תחום, את המוח, את תהיה הרבה יותר חכמה בכל התחומים. למה? כי מה ההבדל בין החכם לטיפש? שהחכם רואה את האמת, אז הוא יודע איך לפתור את הבעיה. הטיפש לא רואה את האמת, אז הוא מתבלבל. אבל אם הוא רואה את האמת, אז הוא גם יכול לראות שאין בעיה. נכון, ואם הוא עוד יותר חכם, יכול להיות שהוא גם לא רואה שיש בעיה בכלל, נכון, אמת. בין כך ובין כך, מה שאני אנסה להסביר לך, זה פשוט. תצמדי לאמת בכל תחום. כשמשהו, הטלפון שלך לא עובד, אל תגידו מקולקל. תגידו לא עובד, אולי הוא מקולקל. הבנת אותי? הבנת אותי? כן, אבל בסדר, רגע, אני אגיד את זה. אני אגיד את זה. אז מה יצא לי מזה? כלום. אני אגיד, הטלפון שלי לא עובד. עכשיו... לא יצא לך מזה, כלום, חוץ מדבר אחד. התקלקל, אז מה אני יכולה להגיד? כאילו, אז אולי הוא לא התקלקל? את בטוחה שהוא התקלקל? אני בטוחה ש... בתכלס לא היה לי מים חמים, אבל... אז תגידי, לא היה לי מים חמים, למה את אומרת שהוא התקלקל? אולי הוא דולק, והוא לא התקלקל, והייתה תקלה אחרת, והמים החמים היה פיצוץ בצינור, כל המים החמים איך את יודעת שהוא התקלקל? את אומרת, מה זה משנה? מה, אני צריכה לדייק עכשיו בכל דבר? נכון? אבל מה זה ייתן לך? תקשיבי. יש דבר שנקרא אמת. אוקיי? מושג כזה. עכשיו, מי שנצמד לאמת, אני נותן פה פרספקטיבה. מי שנצמד לאמת, באופן מוחלט, טוב לו באופן מוחלט. אבל האמת, הוא רוצה, במרכאות, שתצמד אליה כי את אוהב אותה. לא בשביל האינטרסים שלך. אתה צריך להגיד, אני נצמד לאמת כי זאת האמת. לא יודע מה יצא לי מזה, לא יצא לי מזה כלום. זאת האמת, אני נצמד לאמת. אני לא יודע, אני לא אגיד שאני יודע. אבל מה יצא לי מזה? אם אתה כל הזמן חושב מה יצא לי מזה, זאת אומרת שאתה לא חופש את האמת, אתה חופש מה יצא לי מזה. לכן גם כשאתה רוצה את האמת, היא לא עובדת לך כל כך, כי אתה לא מבין אותה. אם בן אדם נצמד לאמת בכל תחום בלי לבדוק את האינטרס, הוא אומר, לא אכפת לי מה האינטרס שלי, אני נצמד לאמת. אין אינטרס, בלי אינטרס. אני רוצה לדעת מה האמת בשביל להיות צמוד לאמת. לא יודע מה יצא לי מזה, אין לי מושג. יכול להיות שבסוף זה יגרום לי למות יותר מהר. לא משביע איסורים. זה לא משנה, זאת האמת. אני אוהב את האמת, אני רוצה להצמד. האמת לא אכפת לי מכלום. אז אם אתה כל כך רוצה את האמת, אז אתה תשאל את עצמך מה האמת, אז תקפוץ לך האמת. אתה יותר קרוב לאמת. אבל אם אתה אומר כל דבר, אתה אומר, מה יצא לי פה לבדוק את האמת? מה יצא לי? מה זה ייתן לי? מה ייתן לי? לא ייתן לי כלום. אז אוקיי, אז תזלזל באמת פה, תזלזל באמת שם, זלזל פה, תזלזל שם, ואז אומר לך, אתה תשאל, תהיה תקוע בבור, תשאל, איך לצאת מהבור, מה האמת, איך לצאת? לא יבוא אליך האמת, למה? כי עכשיו, לא. כי אתה זלזלת בקודם, היא לא. תגיד לך, למה שאני אעזור לך עכשיו, פתאום אתה צריך אותי, אני אעזור לך, למה שאני אעזור לך? כן, כי רצית אותה, ב-100% רצית אותה, זה כן תבוא. ב-100%, זה תספרי לאמת, לא לי. למה? אני אסביר לך. אם בן אדם באמת אוהב את האמת, אם הוא אוהב אותך תמיד. אז הוא תמיד אמור להיות נחמד אלייך, לא רק שהוא צחמח משהו, נכון? תראי לעצמך שהוא מזלזל בך והכל מתעלם ממך, וכל פעם שהוא צחמח משהו הוא פונה אלייך, יפה ונחמד. מה היית אומרת? אמר לך, מה זה הדבר הזה? גם שאתה תרצה אותן לעזור לך, נכון? תהיה נחמד תמיד, לא רק שאתה צריך ממני משהו, נכון? עכשיו, אנשים בדרך כלל הם מחזרים אחרי האמת רק כשהם צריכים ממנה איזה טובה. יש לו איזה בעיה, אומר, טוב, טוב, אני חייב לדעת מה לעשות, ואז הוא אומר, טוב, בוא נבדוק מה האמת. ומה קרה קודם, וקודם שלא עשה בעיה, לא בדקת מה האמת. אבל כשטוב לך, כשטוב לי, אני לא יודעת לבדוק את האמת כשטוב לי. לא יודעת. כן. לא יודעת. כי מתי אני בודקת את האמת? כשרה לי. ואז את כן יודעת? ואז את כן יודעת? כשרה לי מאוד, אני בודקת את האמת. ואז את יודעת או רוצה לבדוק? רוצה לבדוק. וכשלא רואה לך? את לא רוצה לבדוק, את לא יודעת. אין לי את ה... אינטרס.
אינטרס. לא, זה דחף, לא אינטרס. דחף. מניע. כן, כי כבר טוב לי, אז מה יש לי לבדוק? אוקיי, סבבה, רק אל תבקשי אחר כך טובות. לא, אין לי בעיה. הוא יגיד לך, תקשיבי, כשאני לא צריך אותך, למה שאני נחמד אלייך? טוב לי. בסדר, אבל אחר כך שאתה תרצה משהו, אל תגיד לך, גם אני לא רוצה לעזור לך. אין בעיה, אותו דבר, זה מידה כנגד מידה. אוקיי, אבל אני רוצה להבין פה משהו. שטוב לי, ואני מרגישה טוב. אחלה, תזלזלי, תזלזלי. אז מה אני אגיד, לא, אז מה אני צריכה להגיד, כאילו, להטיל בזה גם ספק, אולי לא טוב לי? אני אמרתי לך להגיד אולי לא טוב לי? אני שואלת. לא, לא דיברת על זה. לא אמרתי לך, אם טוב לך, תגידי אולי לא טוב. למרות שמצד האמת כן. אם את נצמדת לאמת, את לא אכפת לך מכלום. זאת אומרת, אני רוצה לדעת מה האמת. זה כאילו להפסיד משהו טוב בשביל משהו יותר טוב? לא. את כל הזמן חושבת על האינטרס שלך. אני מסביר לך, תנסי לחשוב מעבר לזה, אוקיי? דרך אגב, כשאני אומר לה, תנסי לחשוב מעבר לאינטרס שלך, זה בעצם להגיד לה, תנסי להשתחרר מהרצון. אבל האמת המוחלטת היא מחוץ לרצון. מי שנצמד לאמת, בסוף הוא יוצא מהלופ של הרצון. אוקיי? עכשיו, כן. עכשיו, מה אני מנסה להסביר לך? אני מנסה להסביר לך, תנסי להיצמד לאמת בכל תחום. למה? כי את אוהבת את האמת. מה זה לאהוב את האמת? מה זה לאהוב את האמת? אהבת פעם מישהו? כן. מישהו פעם אהב אותך? נניח. כן. שאוהבים מישהו, רוצים שיהיה לו טוב, בלי קשר למה יצא לך מזה, נכון? בגדול, נכון, אבל כאילו, אתה עושה כאילו לא אכפת לך מה יצא לך, זה לא אמת. אני יודע. זה לא אמת להגיד כאילו. אני מסכים איתך. תמיד יצא לך משהו. נכון, אבל זה כאילו, נכון? כאילו. יפה. אז כאילו אני גם אוהבת את האמת. יפה, בדיוק, תעשי ככה. נכון, תעשי ככה. אבל מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר שביום יום בכל תחום תנסי להיצמד לאמת, זה מה שאני מנסה להסביר. בכל תחום. קחי נגיד אותו, את הבחור הזה שם. הוא נגיד. אתה. הוא נגיד לדוגמה מה הסיפור שלו. הוא יש הרבה פעמים שמדברים על משהו, והוא אומר, עזוב, זה לא נוגע אליי. זה מה שהוא חושב. עכשיו, זה לגיטימי שהוא יחשב על זה, זה בסדר. אבל מה? מה ההשלכה של זה? שאחר כך יש תחומים בחיים שהוא מרגיש שהוא משתעמם, וההשלכה היותר גרועה של זה, שיש מקרים בחיים שהוא מרגיש שרע לו. הוא אומר, מה יוצא לי מזה? מה יוצא לי מזה? שימו לב, מה זה משעמם? להגיד מה יוצא לי מזה. מה זה רע? מה יוצא לי מזה? כי אם אתה יודע מה יוצא לך מזה, זה גם לא משעמם אותך וזה גם לא עליך רע. נכון, אם אתה אומר מה יוצא לי מזה, זה משעמם אותך, ואם אתה אומר, ואם נלך על עוד יותר עמוק, אז זה גם נהיה לך רע, כי אתה אומר לא יוצא לי מזה כלום, זאת אפילו נגד רצוני. עכשיו, אם הוא נגיד כל פעם שהיינו מדברים פה על משהו, ובמקום להגיד, עזוב, זה לא קשור אליי וזה, הוא היה מנסה להבין איך זה קשור אליו, אז מה שזה נותן לו, שאז קודם כל הוא היה לו חיים הרבה יותר מעניינים, כי כל דבר פתאום היה מתחיל להיות קשור אליו. מה שזה נותן לו עוד יותר, שאם הוא מתחיל להבין איך זה קשור אליו, איך זה מביא לו תועלת, אז גם לא היה לו יותר רע. או לפחות אם היה לו רע, או לפחות היה יכול להבין מה זה נותן לו תועלת. מבינה? אבל הוא נגיד נצמד לאמת רק בתחומים מסוימים. באופן יחסי. אוקיי? הוא אומר, כשיש נושאים מסוימים, בוא נצמד לאמת, נושאים אחרים, אז מה זה משנה, זה לא משנה, זה לא מעניין. ולכן, זה התוצאה. מטאפורית. לא, אבל זה נכון לגבי כולם, אל תיקח את זה אישי, בסדר? את מבינה מה אני מסביר? אני מבינה, אבל... כי אם אתה נצמד לאמת, אז בכל תחום אתה צריך להצמד לאמת. אין דבר כזה להגיד רק חצי. אם החלטת שאלוהים נמצא בכל דבר, אז אתה צריך להתענן בכל דבר. אבל מה רב בזה שיהיה לי אינטרס לחפש את האמת? מה רב בזה שכשאת תרצי עזרה מהאמת היא תגיד לך לך הבא, אתה לא רוצה לעזור לך? מה רב בזה? אבל מה רב אינטרס כאילו? מה רב בזה שהאמת תגיד לך לא רוצה לעזור לך? אבל למה היא צריכה לא לעזור לי? למה היא צריכה לעזור לך? אבל גם לה יש אינטרס ממני, לא? מה האינטרס שלה? יש לה אמת אינטרס ממני שאני אגלה אותה? גם לה יש... את בכלל עושה לה טובה! באמת? לא יכול להיות שלא! לא יכול להיות שלא! לא יכול להיות שלא, את אומרת כמו שאת יש לך אינטרס, חייב להיות שגם לה יש אינטרס. כן? מי החליט את זה? את? את מעדיפה לחשוב שיש לה אינטרס. את אומרת, תראה, אני, יש לה אינטרס שאני אגלה אותה, לכן שאני אבקש לדעת, היא תתגלה. אבל... לא. אבל... תקשיבי, אני מסביר לך משהו שזה... תקשיבי, רגע, תקשיבי, תקשיבי. מהיבט מסוים, כל מה שקורה פה, הוא אקראי לגמרי. לא משנה כמה תצמדי לאמת, כמה תבדקי את האמת, מה תרצי, מה לא תרצי, בסוף אם יהיה לך טוב או רע, זה בכלל לא קשור בשום הקשר למה עשית קודם, בסדר? זה מהיבט
מסוים. ולכן בבית מסוים אתה יכול לבדוק את האמת מכאן ועד הודעה חדשה, בסופו של דבר אתה תחפש את האמת, אתה לא תדע אותה, ואתה יכול לא לבדוק את האמת בכלל, אתה תרצה את האמת, אתה תדע אותה, בסדר? מבית מסוים. מבית אחר, כל מה שקורה פה, זה הכל עובד הדדי, פיקס ב-100%. אין פה שום מתנות חינם, שום ארוחות חינם, הכל פה עובד לפי חוקים ברורים ונוקשים, ואין אפשרות לשתות ימין ושמאל. וזה עובד בדיוק מידה כנגד מידה, כחוט השערה. את תרצי את האמת יותר, היא תתגלה אלייך יותר. תרצי אותה פחות, היא תתגלה פחות. וזה בא לידי ביטוי ביום-יום. ביום-יום. אם ביום-יום את חושבת לעצמך שאלות על נושא של ספרדים ואשכנזים, ואת לא בודקת אפילו את העובדות הבסיסיות, לדוגמה, זה מראה שאת לא מחפשת את האמת, אלא רק שזה נוגע לאינטרסים שלך. אם את תסתכלי בספר לא תולעים, יש פרקים שנקראים חיפוש האמת בלי אינטרס. עכשיו, אם את מכווננת את המוח שלך לחפש את האמת בכל מקרה, בכל נושא, אז כשאת תצטרכי אותה, היא תהיה יותר זמינה עבורך. אבל אם את אומרת לעצמך, אז מה אכפת לי מעכשיו מה האמת? מה אני אבדוק עכשיו מה האמת? מה זה ייתן לי? מה זה משנה? מה פה, מה שם? בסדר, האמת רשמה בפנקס, מידה כנגד מידה, שאת תרצי אותה. היא גם תגיד לך, כשלי האינטרס שתגלי אותי, זלזלת בי, נכון? עכשיו שלך יש אינטרס לגלות אותי, גם אני זלזל בך. אותו דבר. זה עובד מידה כנגד מידה בדיוק, בדיוק אבל, בדיוק של הבדיוק. עכשיו, למה אני מדבר על ההיבט הזה? כי בהיבט אחר אין משמעות לשיחה. כאילו, אם נלך על ההיבט של האקראי, סיימנו את השיחה. אם יכול להיות, יכול להיות שזאת האמת, שאולי באמת זה אקראי, אבל מההיבט של האקראי אין טעם לדבר, כאילו, כי זה אקראי וסתם. כאילו, אז מה זה משנה? יש גם היבט שאין הבדל בכלל בין השלהן, אז מההיבט הזה גם כמה יש לנו לדבר. בסדר? אבל מההיבט שיש לנו מה לדבר, אז מהבית הזה זה עובד מידה כנגד מידה. אמת פירושו בלי אינטרס. אם את מחפשת האמת רק כשיש לך אינטרס, אז את לא מחפשת האמת גם כשיש לך אינטרס. אבל בשביל שלא יהיה אינטרס, אני צריכה לצאת מהשכל. זה נכון. אבל כרגע יש לך אינטרס, אז את לא יכולה לחפש את האמת, נכון. אלא מה שבאופן יחסית כן יכולה. איפה זה בא לידי ביטוי? במקומות שאומרים לך, שהלב שלך אומר לך, רגע, זה בכלל האמת? את אומרת, עזוב אותי, מה אכפת לי עכשיו מה האמת? מה זה משנה? שם זה המקומות שאת נבחנת. האם את מחפשת האמת כי את באמת רוצה את האמת, או שאת מחפשת האמת בשביל אינטרס שלך. אל תחשבי שאלוהים, אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לעשות לך הכל טוב, אבל אל תחשבי שהוא פרייר, שהוא ייתן לך הכל בחינם. כשאת חיה, תגידי תודה. אוקיי? אבל הוא לא ייתן לך שום דבר בחינם, בעיקרון. הוא ירצה לראות כמה את מתאמצת. תתאמצי יותר, תקבלי יותר. תאמצי פחות, תקבלי פחות. אין ארוחות חינם בשום תחום בחיים. ולכן גם אין כיפוח דרך אגב. אתה תתאמץ, אתה תקבל. זה חוקי המשחק. לא תתאמץ, לא תקבל. האמת, זה לא משהו סובייקטיבי? האמת, היא לא משהו סובייקטיבי? כן. זאת אומרת, אני מחפשת את האמת, אוקיי? לא, היא מחפשת את האמת שלה, ואז אולי תמצא אמת אחרת. אין בעיה, שתגיע לאמת הסובייקטיבית שלך. אבל זה נושא אחר עכשיו. את הבנת? עכשיו שתביני, איך הכל מתחבר לנו? כי גם הנושא של הקיפוח הוא בדיוק מחובר לזה. הוא בדיוק מחובר לזה, כי בסופו של דבר יש מידה כנגד מידה. עכשיו, זה נכון שלפעמים באופן יחסי יש לך סוג של קיפוח. זה נכון. מי שנולד יותר גבוה, אין מה לעשות, יותר גבוה. אבל אם אתה מספיק תרצה, אז אתה תוכל למצוא דרך, למרות שנולדת יותר נמוך, להגיע יותר גבוה מהו שנולד יותר גבוה. תראי, כמה אתה מוכן להתאמץ? אז זה נכון שבבית מסוים יש מישהו שנולד יותר חלש, מישהו אחר נולד יותר חזק, אבל אם אתה באמת כל כולך תרצה ולא יודע מה, תשקיע את כל המשאבים, אתה תמצא פתרון. ולמרות שזה נראה שזה לא נכון באופן מוחלט, אף על פי כן זה באופן מוחלט. אז מה את מבינה על עצמך? מה מוסר הסכם מהשיחה הזאת? כשאת שואלת שאלה, מה את צריכה לעשות? לבדוק מה האמת. באיזה הקשר? בכל הקשר. בכל דבר. ולבדוק גם שאני לא שואלת מה האמת מתוך אינטרס. אלא ממקום שאני עדיין לא מבינה מה זה. שאת רוצה לדעת. אי אפשר פשוט לרצות לדעת מה האמת וזהו, בלי לבדוק מה יצא לי מזה? למה? למה שזה עניין אותך? למה שאני רוצה להוציא פה את הבלטה בשביל לדעת מה קורה מתחת? למה? כדי לדעת מה האמת. ולמה? למה זה צריך לעניין אותי האמת? לא אכפת לך האמת. אכפת לי ממנה, אבל גם אני לא מבינה למה אני...
איך אני יכולה לחפש אותה בלי אינטרס? אם אני יודעת שיש פה מיליון שקל, אז אני יוציא את הבלט. אם את אוהבת אותה. עכשיו, זה לא אומר שאת צריכה ללכת ברחוב ולהרים את הבלטה ולראות מה יש מתחת, אבל זה כן אומר שאם...